זו שאלה אחת שמעסיקה את כולם. היום כלל ישראל בכלל ובפרט אפוף עם צרות בלי סוף. בעיקר המחלה הממארת, זה מפיל חללים, כעת עם פרנוסה. פעם אמרו בשם החפץ חיים שעיקר הבעיה זה צניאס, כי כתוב ושב מאחריך. אם הקדוש ברוך הוא לא איתנו, יהיה צרות. האם זה דבר נכון שאפשר להגיד את זה? אני צריך עצמה. מה? החפץ חיים אומר שהדברים יהיה נכון. השם בסדר. קיבלתי טלפונים היום מרחובות, יש שם הרבה צרות, הרבה חולים, מבקשים שיבואו לעשות כינוס בקריית ספר, בכל מקום. אם הציבור יתחזק בזה, אז יהיה חיזוק, זה אי אפשר לראות... הצרה של הפיות, איך אפשר לסתכל על זה? זה כבר מושרש, עם גביבים וטבעים, עם הפיות הזה, כמעט פריצה שינקומאו, ואינני איך אתם יכולים להכיר את זה. זה התחיל מהגדולים, לא סתם מנדו, ראש השיבס, קוראים צדיקים, כולם נכשלים בזה. זה אומר, זה רעיון. אז איך מתחילים, יש להם הבעיה הזאת, אז הם לנו מטפלים. זה פורס, זה ממש פורס, זה לא בין הסתם, מן השוק נכשלים. באמת צדיקים גמורים, באמת צדקנות גם כגמורת, גם האישה היא צדקנית, אבל זה, איך מתקנים את זה. מדוע סובלים כל כך? מדוע עניות גדולה ורבה כל כך? כל האויבים קמים עלינו לכלותנו. כל כך הרבה איסורים יש. כל כך הרבה אנשים פושטים את הרגל. כל כך הרבה צרות. כל פעם מחלקים לנו בתיבות דואר, תרומות, לאלמנות, ליתומים, 750 יתומים, 1,000 יתומים, 1,700 ילדים יתומים. מה זה פה? מדוע כל המחלות, כל הצרות והאיסורים שאנחנו טובעים בהם היום, טובעים עד צוואר בכל הצרות? מסע קודש מפי רבנו הגדול פוסק גדול מרן הגאון רבי עובדיה יוסף שליט"א. השיעורים שלנו אנחנו מזכירים כמה דברים שיש אנשים שחושבים שזה אולי חסידות, אולי זה לא מצד הדין, מצד חסידות, ועוברים על זה, לא עושים את זה. למשל, אני מזהיר השכם והערב על פאה נוכרית, שנשים לא ילכו עם יסעור שוט רביע מן פאה נוכרית. ואני לא מביא את זה מכיסי, מלבי. הכל כתוב בפוסקים. היה גאון עצום לפני 200 שנה. הגאון פנחס לוי איש הורוביץ. יש לו ספר הפלאה. ספר גאון עצום היה. היה עבדים בפרנקפורט. לקח שני הדיינים שעמו, והוציאו ספר תורה, והחרימו בחרם גמור כל אישה שתתב פאה נוכרית שוט רבים. חרם של גאון עצום כזה. איך לא יראים בקודש ברוך הוא? מדוע נהלתם לדבר בעבדי במשה? זה גאון עצום היה. כשחבר את הספר שלו הפלאה, הגאון דע ביהודה ראה אותו, אמר, אני מקנא בגאון כזה שחבר ככה ספר כל כך יפה. גאון עולם היה דע ביהודה. וכשראה את הספר שלו אמר, אני מקנא ממנו שלא זכיתי לחבר חבור כזה. מה היה גאון עולם? והוא יחד עם בדין שלו עמדו והחרימו בספר תורה שמי שתעיז ללכת לפאה נוכרית רשות הרבים תהיה בחרם. איך לא יראים? איך לא פוחדים? נוכרים יושים פאה נוכרית ושומעים, אם זה מהודו אז זה אסור, אבל אם זה מג'הנם זה מותר, אם זה מפה מה החילוקים האלה?
זה אסור בשום צניעות, לא בשביל שתהיה עבודה זרה דווקא. הרוב של הפאות הנוכריות האלה, גוזים את השערות של המתים. אישה מתה, חבל להם קבור אותה עם השערות שלה, גוזים את השערות שלה, מוכרים אותה בכסף. המשפחה שלה עניים, למה? ירוויחו כסף. גוזים את השערות שלה ומוכרים אותה עם פאה נוכרית. זה הפאה נוכרית. לדעת מרן, פאה נוכרית, שערות שהיו יחד עם המת, הם אסורים בהנאה. אסור ליהנות מהם. והיא לובשת אותם, שערות של פאה נוכרית. זה מותר? לא עבודה זרה. אבל זה דבר שהוא אסור בהנאה. זה שערות של מתים. והיא לובשת אותה על ראשה, והתאפה בהם. למה לא יחושו לדברי הגאונים האלה? שאמרו שאסור. חפשנו בדברי הגאונים. מה יש לנו? הגאון וינק אסר. החתם סופר אסר. הגאון עבית אסר. ורבנים הספרדים, כולם עושים פה אחד. רבי אברהם פלאצ'י כתב בספרו, לאסור בהחלט. אמר, תצא בלי כתובה. הגאון רבי מרשל פנדרי, פסק, תצא בלי כתובה. רבי יצחק אבו אלעפיה, אותו דבר. כמה גאוני עולם, ספרדים, כתבו בפירוש שאישה כזאת, רשמה פרוצה, וצריך לגרש אותה בלי כתובה. למה לא יחשו לדברי הגאונים האלה? אני לא אומר שום דבר בדעתי, אני אומר דברי הספרים. למה לא יחשו לדברי הספרים האלה? עכשיו מתקרבים אנחנו לכפור. והקדוש ברוך הוא יאמר להם, איפה? אתם שמעתם שזה אסור. לא קודם לא ידעתם. אבל שמעתם שזה אסור. שכחנו כמה גאוני עולם. מדוע לא עשיתם כדבריהם? מדוע לא יראתם לעבור על דבריהם? מה אמרו? מה יענו? אין לנו פה להשיב ולא מסע להרים ראש. רק בשביל להתייפות. בשביל זה. אני יש איזה אינטרס בדבר הזה? מה אני מוכר כובעים? אני מוכר מפחות לנשים? מפחות ראש? אני לא מוכר. אני לא סרסו ולא מתווך ולא שום דבר. אין לי שום אינטרס. אני אומר מה שאמרו רבותינו הפוסקים. מה יש בדבר הזה? כל אחד ואחד חייב להגיד לאשתו, לבניו, לבנותיו, שירחיק מהם את העבירה הזאת. זו עבירה חמורה. יש אנשים שצודקים. נכון, יש כאלה שצודקים. אבל לא כולם צודקים. יש כותבים בספרים שלהם שזה אסור. אבל לא יודעים מה שכתוב בספרים. כל אחד הולך מעניין בספרים. בשבט הלוי, הגאון ווזנר, אחד מגדולי הדור. הוא כותב בספרו שזה אסור. אבל מי קורא בספרו? רק תלמידי חכמים קוראים בספרו. אלה שיש להם נשים שהולכים עם פאה נוכרית, יכולים לדעו בספרו? לא לומדים בספר שלו. זה ספרו מיוחד לתלמידי חכמים. למה לא יחושו לדבריו? למה לא יחושו לדבריהם? למה יעברו על הדברים האלה? מה שאמרנו? לכל הפחות, 10 ימי תשובה, יתחילו כבר לחזור בתשובה. יתקנו את המעוות. כל אישה שרוצה שהבנים שלה יהיו צדיקים, תתנהג בצניעות, ככה אומר הזוהר הקדוש. תתנהג בצניעות. קמחית הייתה אישה שזכתה לראות 7 בניה ככהנים גדולים. במה זכית? אומרים לה, מימיי לא ראו קורות בדי שערות ראשי. אפילו שערות ראשן, לא ראו קורות בתה. כשאתה מסתרקת, שמה סדין על ראשה ומסתרקת. כשהקורות, זה קורות מה הם? בעלי חיים מה הם? ושלא יראה אף אחד את שערות ראשה. ככה תנהגה בצניעות. תחתה על 7 בנים, כולם כאן כהנים גדולים. כולם שם בשוב, כהנה גדולה. למה לא אדם לא יאמין בדברי רבותינו? שיהיו לו בנים צדיקים. יש כמה טורחים עם בניהם, עם בנים שלהם. טורחים איתם, שיהיו תלמידי חכמים, יוצאים איזה דבר, לא יוצאים שום דבר. כלام פאדי. כמה מדברים איתם? שום דבר לא עוזר. בורחים מהישיבה, בורחים מזה. ויוצאים אחר כך, שורש, פורה, ראש ולענה. זה מה שיש. מררים את החיים שלהם. ולא אומרים שהם אשמים. הם אשמים. אם היו מתנהגים בצניעות בבית שלהם, גם הבנים היו הולכים בדרכיהם. היו נעשים צדיקים, נעשים ישרים, הולכים בדרכי התורה. אלה שלבשות פאה נוכרית, משנים את החמש שזה מותר. לא רוצים להאמין שזה אסור. אומרים להם שזה אסור. כך פסוק הגאונים, עשו חרם, עשו ככה. ולכו גאוני עולם, הגאון מווילנה, הגאון יעבץ, הגאון חתם סופר, מהר"ש חיות, עוד כמה גדולים. כולם כתבו שזה אסור.
והם אומרים, לא, למה שותק אדמו פלוני? רואה את ביתו הולכת גם ככה ולשהו שותק. למה שותק רב פלוני? אשתו הולכת גם ככה. זה, משלים את עצמם. בשביל שהם משלים את עצמם זה, אין להם מסתרי מצפון. אם עושים את זה לכתחילה, חושבים שזה מותר. ומי שלא עושה ככה אדרבה, אז בזים לו. כן? עוונם כפול כפל כפליים. איפה יראת שמיים? איפה האדם צריך להיות שיחוש לדברי גאוני עולם שכתבו את זה בספרים שלהם? וכי אני בדיתי דברים מדבי, כל זה הבאתי אותם בפוסקים. כולם, אחד השני, כולם כתבו שזה אסור. לא בדיתי דברים מדבי. וכולם אומרים שאסור. למה נעבור על דבריהם? בשביל מה? למה נעבור? בשביל שיופי מעט? וכי חסר יופי בקובעים יפים? חסר לטפחות רשפות? משהיא נקמה? מה יש? תלבוש את זה וגמר. גם כזה צניעות. זה הדרך של התורה. צריך אדם להתרחק מדברים של פרצות. לעשות סייג לתורה. לא לחס ושלום, שאנשים יסתכלו בשערו שלה. בשביל מה עושים את זה? ואני מזהיר פעם, השכם וערב, ועדיין כל אלה שרוצים עושים. מורות בבית ספר, עדיין ממשיכות. ובנות לומדות מהם. המורה שלי לובשת פאה נוכרית. כשבא להתחתן עם איזה יהודי, אומרת, מה, אני לא הולכת, רק פאה נוכרית. לא רוצה. כשבאים לדבר על התנאים שביניהם, מתחילה לומר, אני לא רוצה רק פאה נוכרית. ויש בחורי ישיבות, תצטנה אוזן ושמוע, בחורי ישיבות, מתנים תיניים עם האישה, רוצה דווקא פאה נוכרית. עיניים נעים ולא יראו, טחו עיניים לראות, פוסקים לא רואים, אבירים, לא רואים פוסקים. למדים בבא קבע, למדים בבא בצעה, בבא בתרה. ואת הדברים האלה לא יודעים, לא רוצים לדעת. אפילו יגידו להם לא יאמינו. ונתניע שהם תנאי, לבחורה, אפילו הבחורה הטובה, רוצה ללבוש מטפחת או כובע, אבל לא, תבשי פאה נוכרית. אוי לא עבור הבחור הזה, זה אינו יראת שמיים, הוא רשע, חוטא או מה חוטא? ואין אפשר לעשות דבר כזה. כף חיים, בואו לשאול אותי, מה לעשות עם בחור כזה? אסור לקחת אותו, זה רשע, אסור לקחת אותו. זה לא יראת שמיים, לא שווה כלום בתורה שלו, זה כמו דייג האדומי, שכל מעשיו הם מושחתים. איך הוא יראת שמיים? ואנחנו עכשיו, עשיתם בתשובה, כולם צריכים לחזור בתשובה. ומי צריך לחזור בתשובה? רק על הדברים הרעים שהם גלוי עריות, שפכו דמים? על מה לעזור בתשובה? כל אלה דברים שכולכם מצווה אותנו. עבירו שאדם דש בעקביו ותופסים אותו ביום הדין, חונקים אותו ביום הדין. אין עבירו שאדם דש בעקביו. רואה אותם, משלה את עצמו שזה מותר. הנה רב פדוני, הנה רב אדמו"ר פדוני, שיש לו ככה, ביתו ככה. בזה לומדים פוסקים? זה ככה לומדים הלכות? אין לנו פוסקים שלמדו מהם? כל אלה הפוסקים שלנו, שחיים בפיהם, גאוני העולם. לא להאמין להם, למי להאמין כן? לכן, כל הדברים האלה שאני אומר, חייב אדם מתנהג אפילו לפנים בשלט הדין, אפילו לא היה כך. כל שכן אלה שהם באמת השתדלותם בהר הקודש, גדולי עולם, שכתוב ככה. צריך כל אחד להיזהר. והייתי את ביתו לאיש כזה מושחת, שדורש דווקא שילבוש כובע. זה לא אברך ישיבה, זה אברך רשע. צריך לגרש אותו. יחפש לו אברך טוב, שידע את האמת, ויאמר, טוב, מסכים על מטפחת ראש, על כובע. למה ללבוש לו דווקא בעיה נוכרית? מה יש לו בעיניים שלו? בשביל מה? מה, עיניו עבורות? לא ראה פוסקים? לא לומד? מסע קודש מפי מרן פוסק הדור הגאון רבי שמואל הלוי ווזנר שליטה. מה מועיל המזיז ההקשר ששמר את דלסס ישראל אם הסוין נכנס גם בבית סגור? אם זה התלבושת הפרוצה שנלקחה כידוע מירודים שבאמס וכל אופנה כידוע מקוירה בשול תחתס של הגהנם. אם זה הפאות נוכריות בתקופתנו אנו
אנחנו עדים לתופעה כאובה. רוצים להיות בין תורה וגם מודרני יחד. הבעל רוצה אמנון בתורה, ואולי גם האישה, כשניסית לו, היא אמרה, כמו שאומרים כולם, אני רוצה בין תורה. אבל לדאבונני ולצערני, האישה הזאת בוחרת בהסכמת הבעל להיות מודרנית בתלבושת קצרה שבאה ממקור הטומאה, מודה דה פריס, בצורת הלבוש כגרועים שבאומות, וכן בעניין כיסא הראש והשייטל המודרני שאין בינו לגיל ראש ולא כלום. כיסא ראש זה של האישה צריך להיות באופן צנועה ביותר, ובעוונותינו הרבים בבתים רבים ואצל נשים רבות נהפך להצגה מודרנית באורכו ובצורתו. והאישה הזאת לא נראית כלל כאשת בן תורה, ולא נראית כאישה חרדית, אלא כאחת השחקניות מן הרחוב התחתון, לא כבת ארצנו הקדושה, אלא כבת פריס. בלתי אפשרי שאין בישראל תגדל דורות אם לא תעשה מה שמייחס לטבע הקדישה של בת ישראל. והוא מטעם צניעות, כי אומר חז"ל שר באיש הערווה. אבל איזה זיוף הוא זה שמכסים השערות, אם יש שערות, בפה הנוכרית כזאת שעוד מגרי היצרים יותר מהשערות עצמם. איזה זיוף הוא זה, והם ביודם ואולי גם בלא יודם חוטאים ומחטיאים את החרם, מכניסים את הרחוב ואת הסביבה ללאף החמור שלא תסירו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. מסע קודש מפי המגיד הירושלמי הגאון הצדיק רבי שלום שבתרון זצ"ל. מוריי ורבותיי, אני אספר לכם סיפור אמיתי, אבל שלא היה, וזה לא עובדה אחת, אלא כבר שמעתי מכמה וכמה עובדות מלפני אולי 25 שנים. באה בביתי אישה אחת ודיברה עם אשתי שעה, שעתיים, 3, כמדומס זה היה 4 שעות. אני ישבתי ולמדתי, אבל חשבתי, אחת מדברת כבר 4 שעות פה, לא נתנו לה לא שום אכילה ולא שום שתייה. אמרתי לאשתי, אולי תתני לבחורה הזאת קצת לשתות, לאכול 4 שעות. אז היא שמעה את זה, אז היא אמרה, לא, אני הולכת לביתי. אוי ואבוי, מה הפירוש של ביתי? הייתה לבעל. אז אני סוף כל סוף ראיתי שיש לה בעל. אז למה היא נראית כמו בחורה? נו, אתם מבינים את התשובה. כן, זה צחוק. זה צחוק? זה לא צחוק! רוצים להיראות כבחורה. הרצון הזה טרייפה. התרא אומרו פורה רויצו אישו. ביזיון. עושים לה ביזיונות לעשייתה. איזה מהביזיונות שעושים לה פורים את ראשה. והיא רוצה להיראות, איזה טוב בתוכן עבדו, רוצה להיראות כמו סייטה. לא דווקא, לא, בחורה. או יותר טוב לומר, אישה שהולכת פרועת ראש. לא, זה לא פייה, זה כמו גילו ראש. ופה ראש אישה. נו, במה
מהמהדרים, וכו'. תמצא כמותך. איך יכול להיות שבזה יימצא יראת שמיים? שבזה יימצא קדושה? איך יכול להיות? רב שולם אומר, מה זה רב שולם אומר? אבל זה מחלוקת גדולה בכלל. אם מותר לאישה ללכת ברחוב בפייה נוכרית או לא. נאמר שפותקת הלכה כמו שמתירים. אבל כך הפילו למתירים? ללכת בפייה כאילו זה לא פייה? איך הלכו בפייה במקום שהפילו? וחוץ לזה שיש 24 גדולי לישראל שהם עושים. הסבא שלי, הרב שלום מורדכי, זכרנו לברכה הרב בברזן, הגדול. רב שלום מורדכי, בברזן הרב. פוסק שאסור לדבר דברי תורה, אסור לברך ברכה נגד פייה נוכרית, רק אם עוצמים את העיניים יש רקט. לא יותר. אני לא אומר פסק הלוכס, נאמר כן, מותר, נכון. אבל ככה? פייה נוכרית שיראה כמו פייה? כמו בחורה? וחציפות יוצאת דרכה. מי יכול להראות לי שזה פסוק, זה פסק הלכה? מישהו. בדורי דורות, עד הדור הזה, שיביא איזה מישהו למדם, שיביאו פסק כזה, שמותר ללכת בפייה נוכרית ולהיראות כמו בחורה. בחוץ האישה הזאת עומדת בערב שבת, מדליקה נרות, וקודם הדלקת הנרות היא אומרת תפילה לקדוש ברוך הוא, גוואלד, מתפללת לקדוש ברוך הוא, הרי התפילה שלה תועבה, ויסיר אוזני משמוע התורה, גם תפילות אין תועבה. אם אדם הסיר את עצמו משמוע אל גדולי לישראל, לשמוע אל ההלכה, לשמוע אל המוסר, לשמוע אל ההיגיון, לשמוע על דברי תורה, ויסיר אוזני משמוע התורה, גם תפילות אין תועבה. הקדוש ברוך הוא יקבל תפילה כזאת? בוודאי לא. אבל עכשיו, בעניין הזה, במגפה השחורה, רחמנא ליצלן הזאת, מי יודע איזה פורענות עומד בדלת, רחמנא ליצלן? וכמו שאמר הרב, אחר כך יגשו יאמרו תהילים, מה? אז זה פשוט. מגפה הזאת מוכרחה להיפסק. ואני מקווה להשם יזבח, שאם ימצאו אברכים, יקחו את זה על כתפיהם, יזכו בזה את הרבים. בעזרת השם יזבח, נעשה ונצליח. ובזכות זה, בוודאי, הקדוש ברוך הוא יציל אותנו, ויושענו, וישמרנו, ונגיע לכל טוב ולביאת משיח. מסע קודש מפי המשגיח הגאון הצדיק רבי דון סגל שליט"א. אליי באים ואומרים שיש להם ניסיונות לא מחופשים, מחרדים, שהולכים באופן זה שחס ושלום מושך את העיניים. נירון רועס, בפרט עם זאת אשת איש, ראי אחת של אשת איש, ערעור אחד.
שמשמרנו זה אש מחלו. יש לי מושג מה זה? נעירו. והיצר עובד. הדבורים יעשו מה שרוצים. תלמד 24 שעות ביממה. אבל זה? הם בצורת הלבוש. הם בצורת כיסאי הראש. נעיר נורס. אני שמעתי מפי מויר ורבי רב שלמה זלמן אוירבך זכר צדיק לברכה. דיברתי איתו אז על כיסוי ראש. הוא אמר לפני 50 שנה, אם הייתה באה אישה לירושלים עם פאה, היו סוקלים אותה באבנים. הוא אמר, הפאה של אז אומר, אפילו עיוור, כך אני זוכר שהדגיש, אפילו עיוור היה רואה שזה פאה, זה הקש. היום הוא אומר, אני לא יודע אם הולכים עם כיסוי או בלי כיסוי. הוא הוסיף כך, הוא אמר, אצלי זה מאוס מאוד, כמו שלמה דובר דוימה, לאחד שאוכל בשר כשר, ועושה כל ההשתדלות שיראה שזה טרף. הוא מכסה את השיער ועושה כל ההשתדלות שיראה שזה לא מכוסה. אצלי זה מאוס מאוד, כך הוא אמר. אני אומר לכם דבור כלשונו. מאוס מאוד. נראה נורס. יש לו את הכתפיים הרחבות האלה. אמרתי, פליצס! שיכול לקחת הראשו את זה. ועל זה כתוב נראה נורס. נראה נורי בעל מקום שהיו 400 בחורים. הם מתו שם, בכה, הוא למד את הבוכה, הם עשו מעשה מכוערים. בעיקר מה שאמרו לי שהכינוס הזה הוא, כי הרבה טענו שמצידן יש נכונות, רק מצידנו אין נכונות. יש הרבה דברים שאנחנו חס ושלום רוצים שילכו באופן זה או שיעשו זה. נוכנר נורס. ויופר שעה חס קודם. אתם רואים שזה לא זמן פשוט. הם לא צריכים חס ושלום שהקדוש ברוך הוא ידבר יותר ברור. זה כבר מספיק, הוא רומז. לא תוכל לסלם. הקדוש ברוך הוא מזעזע את הבריאה כעת. לכן צריכים לראות בעזרת השם. כל האופנים של הצניעות שיהיה. וכל המצבים כשיושבים, כשעומדים, ובעיקר, עיקרו של דבורה צריך להיות כבודו בסמלך פנימו. שיחה נוספת מפי הגאון הצדיק רבי דון סגל שליטה. הולכים סחור, זה הנקודה, צניעות, כל הברוכה, כל ההצלוחה. רב חיים כותב במכתב, כתוב בכל מקום אשר אזכיר את שמי יבוא אליך וברכתיך. הוא אומר, מתפללים כל כך הרבה, לומדים כל כך הרבה, ברכות כל כך הרבה. למה אין ברוכה? למה אין פרנסה בשפע? למה יש עניות? אומר החפץ חיים, מצוות שלא נזהרים בעצמיות, אומרים ברכות כנגד הרבה. מצוות שלום כתוב להפך שבעניות. את מי יקרא ברוכה? אין הברוכו מצויו אלא בדובר הסומוי מן העין. דובר זה ערבס דובר. אין הברוכו מצויו אלא שדובר סומוי מן העין. לא רואים את זה. הרואי אצל העשיר יצפין את עיניו. אפרת היום. מי נשאר לקודש ברוך הוא? מי נשאר היום? מי שומר כל היום קצת צניעות? כמו שהאבא רואה שכל בניו בגדו בו. נשאר לו אחד פתאום רגע בו. כמה כיף, גם אתה. היום מי המייבית של הכל? מי המייבית של כל מיני שם בבריאה? אם לא אנחנו הייחוד עם שם רצאי ומצווה. אז אם אנחנו לא, מי נשאר? כולם שואלים, למה יש כל כך הרבה צרות בזמן האחרון? כל כך הרבה אלמנות, יתומים, כל ועדות הצדקה, הם קוראים תחת העומס. אלפי אלמנות ויתומים, אלפי משפחות ארוסות, כל פעם אברך צעיר, אישה צעירה. איזה צרות, איזה דברים, לא שמענו מעולם. כולם חוזרים לקדוש ברוך הוא, יש תשובה, יש חסד,
יש כל כך הרבה מצוות, שמירת הלשון, בכל הארץ, תהילים, כזה התעוררות. למה הקדוש ברוך הוא דופק על השולחנות? הקדוש ברוך הוא רואה שאנחנו מתעוררים, שאנחנו שווים אליו. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שההקלה שלו, עם ישראל היא הקלה של הקדוש ברוך הוא. הוא רוצה שההקלה תתנער מכל הטומאה של העולם שנדבק בה. בדבר הזה כולם נגועים. כל העדות, כל החוגים, כולם נגועים. זה לא הבגדים שהורישו לנו אבותינו. זה לא בגדי הצניעות שאנחנו יודעים על פי תורה ועל פי חז"ל. זה בגדים מסגנון אירופאי. זה בגדים שכל מהותם הבלטת הגוף, הבלטת הגשמיות, הבלטת הטומאה ששורה באדם. דברים האלה אומר רבנו הקדוש החפץ חיים. החפץ חיים הקדוש שכל כך הסתובב בעולם כדי לחזק את ענייני שמירת הלשון, את ענייני החסד, את ענייני החינוך ולימוד התורה. החפץ חיים אומר שסיבת כל הצרות, סיבת כל המחלות, זה רק הפריצות שחדרה למחננו. האדמו"ר מגור בעל האמרי אמת, היה רבן של כל בני הגולה. מרן החפץ חיים, רבן של כל בני הגולה. שניהם הכריזו בכנסייה הגדולה, באספה הגדולה של כל הרבנים והאדמו"רים לפני כ100 שנה. זה מופיע באוסף מכתבים ט"ז, שאיך לא ירעד ויפחד, איך לא יתפוצץ ליבו של יהודי מהפחד הנורא, מהעונש החמור, שלא יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. כמה שנים לאחר מכן פרצה מלחמת העולם השנייה, השואה הנוראית שכילתה את רוב רובה של יהדות אירופה. 6 מיליון יהודים נהרגו, נשחטו ונטבחו באיסורים נוראים, במיתות משונות, בצורה נוראית כזו ששכל אנוש לא מבינה איך יכול להיות דבר כזה. איך לא יפחד ליבה של בת ישראל? אולי בבגדיה, אולי בלבושה, היא חס ושלום מביאה שואה לעם ישראל. בזמן החפץ חיים והאמרי אמת מגור לפני כ100 שנה, הורידו את הבגדים העליונים האלה, לבשו בגדים קצת יותר מודרניים. הבגדים שיש היום הם 100 מעלות למטה מהבגדים שעליהם דיבר החפץ חיים. ואנחנו לא מדברים על הבגדים שיש היום בעולם החילוני, שהשם ירחם, זה ממש דור המבול סדום ועמורה. אנחנו מדברים על הבגדים הנמכרים בציבור החרדי, באזורים החרדיים ביותר. רמב"ם, שיש 24 דברים המעכבים את התשובה, ויש דברים שגורמים לאדם לידון בגיהנום לעולם ולעולמי עולמים, ואחד מהם זה המחטיא את האחרים. הרי עם ישראל, עם קדושים, מחמירים ומהדרים בכל המצוות, מחמירים בארבעת המינים, מחמירים בחמץ בפסח, אפילו במשהו שבמשהו, מחמירים בציצית, מחמירים בהידור באוכל. למה שלא יחמירו בענייני הצניעות, שזה ציפור נפשנו, שאין שום מצווה אחרת שיש עליה עונשים כל כך גדולים כמו על חוסר צניעות? לפני כמה חודשים כל בנות ישראל חוו את המצב שהיה חשש גדול של איסור עבודה זרה בפאות. בנות ישראל קידשו שם שמיים וכולן הסירו את הפאות ולבשו מטפחות וכובעים צנועים. אנחנו אמונים על כך ששום דבר לא במקרה, הכל בהשגחה פרטית. נשאלת השאלה, למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? למה הוא הביא לנו את התופעה הזאת? מלאך גדול קטרג על עם ישראל בשמיים. מלאך גדול שגרם לצרות
גדולות ונוראות. המלאך הזה טען לפני כיסא הכבוד, הרי עם ישראל הוא העם הנבחר, אתה בחרתנו מכל העמים. איך ייתכן שעם הקודש, עם ישראל, לא ייתנו לקדוש ברוך הוא את הדבר האהוב להם יותר, לא יקריבו לפניו מה שמקריבים 800 מיליון הודים אדוקים בדת ההינדו, גוזזים את שערם. אנחנו צריכים להיות אור לגויים. אנחנו צריכים להיות אלו שנותנים לקדוש ברוך הוא את הדבר הכי יפה שלנו. הדבר הכי יפה לאישה בפניה זה השערות שלה. הקדוש ברוך הוא ביקש מאישה נשואה, התחתנת, את צריכה להרחיק את עצמך יותר מזרים, תסתירי את השיער, תסתירי את היופי שלו, כדי שתהי יותר שמורה, כדי שתהי יותר מוצנעת ומוסתרת. בת ישראל צנועה, אני רוצה שתתני לי, אני מבקש, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מבקש ממך, לכבודי, תסתירי את הדבר היפה ביותר שלך, תצניעי אותו, תכסי אותו. 800 מיליון הודים עושים את זה בלי להניד עפעף. אנחנו בני ישראל לא נעשה את זה לכבוד אבינו שבשמיים, אבינו אב הרחמן. אבל ברגע שיהודי מקיים רק את המצוות שנוחות לו, רק את הדברים הקלים, רק את המצוות שמביאות לו כבוד, רק את המצוות שמביאות לו שררה, בזה הוא לא מראה שהוא נכנע לפני הקדוש ברוך הוא. היום בדור שלנו זו המצווה המושפלת, זו המצווה שנדרסת ברגלי אדם ובהמה. הן בנות ישראל חייבות להקפיד על כל הלכות הצניעות. האישה חייבת ללבוש חולצות רחבות. אנחנו נמצאים בדור שזה ממש כמו דור המבול. זה כואב הלב לראות את אחינו הטועים החילונים בכאלה מלבושי פריצות, אבל הם התדרדרו בגללנו, בגלל שאנחנו לא מספיק צנועים, בגלל שאנחנו לא שומרים על הלכות הצניעות כראוי, לכן הם מתדרדרים גם הם. כי חז"ל אומרים שכפי הראש כך הזנב, אם הראש רקוב אז הזנב יורד כהנה וכהנה עד באר שחת. מי שהמפתח בידו להביא את הגאולה זה רק בנות ישראל. כך אמרו חז"ל, אין ישראל נגאלים אלא בזכות נשים צדקניות. לא כתוב שעם ישראל יגאלו בזכות הגברים או הרבנים, אלא בזכות נשים צדקניות. רמז יש כאן רמז גדול, שבדור האחרון המעכב לגאולה יהיה מצווה שקשורה לנשים, וזה כידוע מצוות הצניעות, שבו נתברכה האישה, שכל כולה מצווה, שהיא מצנעת עצמה, כל שנייה ושנייה היא מקיימת עשרות מצוות. כל זיעה וטיפת זיעה שנוזלת ממנה בגלל בגדי הצניעות זה טל תחייה להחיות אותנו בתחיית המתים ולזכות לגאולה ולמשיח. קול קורא מאת רבנו הגדול פוסק הדור מרן הגאון רבי עובדיה יוסף שליט"א. קול קורא, כבר נתפרסם חומר האיסור של חבישת פאה נוכרית לאישה נשואה ולצאת עמה לרשות הרבים, שרבים מן הפוסקים כתבו לאסור איסור בזה. על פי דברי הירושלמי פרק ז' בכתובות שהיוצאת בקפלטין שלה יש בה משום יוצאת וראשה פרוע, ופירש הערוך דהיינו פאה נוכרית. וכן פסק בשו"ת באר שבע, ומפיו לפידים יהלוכו נגד המתיר בזה. גם הגאון בעל עצי ארזים כתב שהדברים ברורים לאסור, והמורים יותר חדשים מקרוב באו עתידים ליתן את הדין. וכך פסק הגאון יעבץ בספר מור וקציעה, וכתב שאף הרמה סבירה לכן גבי איסור יציאה לרשות הרבים בפאה נוכרית. וכן פסקו הגאון החתם סופר והגאון רבי שלמה קלוגר. והנה הגאון ההפלאה יצא בחרם על אנשים הלובשות פאה נוכרית ויוצאות בה לרשות הרבים, והסכימו עמו חברי בית דינו בעיר פרנקפורט. וכן כתב בנו הגאון רבי צבי הירש, הורוויץ, בספר לחמי תודה. וכן כתב הגאון תורת שבת,
וכתב הגאון רבי חיים מצאנז בשו"ת דברי חיים, שמנקלי העם פיחותי הערך שנהגו לצאת בפאה נוכרית, פסתה המשפחת להקל ראש על ידי האפיקורסים, וחלילה לנהוג להקל בזה. וכן פירש הגאון רבי צבי הירש חיות בתשובה, שבכל תפוצות ישראל לא נשמע מעולם שיקלו בזה, זולת המחדשים אשר פרצו גדרות בישראל. וגם הגאון מווילנה בשנות אליהו אוסר בזה. וכן העלה מארי אסעד בשו"ת יהודה יעלה, שיש בזה איסור משום ובחוקותיהם לא תלכו, ושכן העלה גם כן בתשובה מאהבה. וכן פסק הגאון ממנקיטאץ' בעל מנחת אלעזר, והגאון מהרה התאומים בשו"ת חסד לאברהם, כתב שמנהג זה הוא פריצת גדרן של ישראל, והמכשלה הזאת תחת ידי חכמי הדור שאין מוכיחין אותן. וכן פירש הגאון אריד מברגר בשו"ת ידי הלוי, וכן כתב בספר שער הזקנים ובספר נחלת אבות ובשו"ת שורת שי ועוד. ומלבד כל הנ"ל ישנם אחרונים שאוסרים על כל פנים מטעם מראית העין, והם הגאון בעל התפארת ישראל, שו"ת הרי בסמים, שו"ת מעריל דיסקין, שו"ת עדות ביוסף ועוד. ומכל שכן שיש לאסור בזה לבנות הספרדים ועדות המזרח, שכל גאוני ספרד המפורסמים העידו שבמקומותינו לא נשמע מעולם מנהג כזה לצאת לרשות הרבים בפאה נוכרית. ואם תמצא אחת שהיא פורצת גדר, האישה ההיא תישא את עוונה, והרי היא בטלה במיעוטה, כמו שכתב הגאון מהר"ל פלאג'י בספר בירכת אברהם, וכן פירוש הגאון ארי אבולעפיה בשו"ת בני יצחק, והגאון רבי יוסף בורלה והגאון שדה חמד ועוד. ואשר על כן יש לאסור בכל תוקף לאישה נשואה לצאת בפאה נוכרית לרשות הרבים, ובפרט בדורות הללו שעושים את הפאות במומחיות רבה, עד שלא ניכר כלל אם האישה הולכת בשערותיה הטבעיות בגילוי ראש או בפאה נוכרית. וגם השחקניות הפרוצות מתקשטות והולכות בפאה נוכרית, בוודאי שיש בזה פריצות להידמות לחצופות אלה שפרצו כל גדרי המוסר. ובדברים הללו יש להחמיר בכל תוקף, והדבר פלא שיש אנשים המחפשים חומרות על חומרות בשאר העניינים, ובנושא חשוב כזה נהגו להקל נגד דעת כל הפוסקים. ומצווה לפרסם חומר האיסור, ושומע לנו ישכון בטח וישא ברכה מאת השם, בברכת התורה רבנו עובדיה יוסף שליט"א. מכתב ממרן הגאון רבי שמואל אוירבך שליט"א. מה מאוד ישמח ליבנו על השמועה הטובה אשר שמענו, שנשים יקרות קיבלו על עצמן לדקדק בצניעות, וגם חזרו למנהג ישראל מקדמן דנא לחסות ראשן במטפחת ולא בפאות נוכריות, כדי לצאת כל הפוסקים. ונועם הצניעות יסוד קדושת ישראל. והנני מעיד בזה כי כן היה דעתו ורצונו של אדוני אבי מורי ורבי גאון ישראל ז"ל, שנשי ישראל יחסו ראשן במטפחת. וגם ראיתי את צערו הגדול של אדוני אבי מורי ורבי גאון ישראל ז"ל על הפאה הנוכרית שנתפשט בקרב שלומי אמוני ישראל, השם ירחם. ואילה זאת הנני מצטרף כיהודה ועוד לקרא, לחזק ולאמץ את הגיבורי כוח המתעוררות להחליף מפאה נוכרית למטפחת, ומברכן בברכת התורה מקרב לב בבני חיו ומזוני רוויחי ובריאות גופה וכל מילי דמיטב, והנני חותם למען קדושת וטהרת ישראל. קטעים ממכתבו של הגאון רבי משה מרדכי קרפ שליט"א ובודת מרן פוסק הדור הגריש אלישיב שליט"א. מה מאוד תגדל זכות בנות ישראל כשקיבלו על עצמן בימים אלו לקיים מצוות כיסוי הראש כפשוטו, בלא שום הערמה, שיהיה ניכר לכל שהאישה מקיימת בזה מצוות כיסוי הראש ומתעדרת בקיום מצוות השם יתברך, כמו שכתוב ויגבה ליבו בדרכי השם. ומנו אלו אנשים אשר תאחוז בהן בושה לצאת עם מטפחת לכיסוי הראש כמצוות השם יתברך כפשוטו, ולא אדרבה, זו גאוותנו בקיום מצוות השם יתברך בהידור. ומה נהדר היה המראה בשבוע זה כאשר באו קבוצת נשים כמה דמרן עטרת ראשנו הגריש אלישיב שליט"א, ובישרו לו אשר נשים רבות בימים אלו קיבלו עליהן ללך אך ורק במטפחת המכסה את כל הראש. ומרן שליט"א הרעיף עליהם ברכות ועודדן שימשיכו לחזק בנות ישראל בכך.
ואומר להם כי למעשה ברור כי כיסוי הראש במטפחת עדיף ומהודר יותר מפאה נוכרית. וגם אני הייתי באותו מעמד, ואמר לי מרן שליטה שאני יכול לפרסם את הדברים. וביותר יפלא על אותם האנשים הממונים אשר הם המונעים רבים מלעשות מצווה, שהחמירו חז"ל מאוד בזה, ומונעים אותם מללכת עם מטפחות עם כל מיני טעמים הנוטים מדרך הישרה והתמימה, והגיעו לתכלית התוכחה בפרשת בחוקותיי, מואס באחרים העושים. אין ספק כי זהו מטמטום טומאת העבודה זרה שהושרשה בנו וגרמה לעקמומיות שבלב. בנות ישראל חזקו ואימצו, יחזו בגאות בקיום מצוות השם יתברך כפשוטה ובמאמרה. כאשר בזכות נשים צדקניות נגאלו ישראל ממצרים, כך ראויה זכות זו שעל ידה יגאלו ישראל במהרה גאולה שלמה בביאת משיח צדקנו, במהרה בימינו אמן. המצפה לישועת ישראל ברחמים. מכתב ממרן הגאון רבי ניסים קרליץ שליטה. באתי בזה לחזק ידי אנשים שהתחזקו לחסות ראשם בבגד ממש, ולא בכיסוי יעשו משערות, אחרי שנתעוררו שאפשר להיכשל בזה בכמה איסורים חמורים, וראויים לברכה, והלוואי שירבו כמותם בישראל. קריאת קודש ממרנן ורבנן גדולי התורה והחסידות. קריאת קודש. היות כי בעוונותינו הרבים נפרץ באחרונה שנשים נשואות לובשות פאה נוכרית הדומה ממש לשיער מינים ממינים שונים, לא שיערום אבותינו, עד שנראים כפרועות ראש חס ושלום. הרי רואים חובה לעצמנו להודיע דעת תורתנו הקדושה כי הדבר אסור מדינה, שאף במקומות שנהגו בפאה נוכרית לא עלתה על הדעת פאות נוכריות כאלו דעשיות כדרך הפרוצות חס ושלום, עד שאין הכר בנשואה לפנויה, והעבירה גוררת העבירה וכגון זה אין שום היתר. ועוד זאת בדורנו, כאשר מחיצת כרם בית ישראל נפרצה וגדרי הצניעות נהרסו באופן מבהיל, וכל יום כלילתו מרובה מחברו, על ידי חורשי מזימות ההשחתה מן השפילים ביותר. חובותינו כפולה לעשות משמרת למשמרת נגד המשחיתים, לעמוד בפרץ ולהעמיד הדת על תילו. באנו על החתום. קריאת קודש מגדולי הדור שליטה, מרן הגאון רבי ניסים קרליץ שליטה ומרן הגאון רבי שמואל אוירבך שליטה. ערב ראש חודש סיוון תשס"ד. אל בנות ישראל הכשרות אשריכן שקידשתם שם שמיים ברבים בכך שביארתם את אלוהי הנכר אשר בקרבכם. ושמח ליבנו שעל ידי כך נשים רבות קיבלו על עצמן לחזור למנהג ישראל מקדמת דנא, לחסות ראשן במטפחת ולא בפאה נוכרית, כדי לצאת ידי דעת כל הפוסקים. ויש בזה גדר וסייג להינצל ממכשול עבודה זרה וחיזוק גדרי הצניעות. באשר הפאות החדשות ברובן הגדול אינן לפי גדרי הצניעות. ובוודאי שנשים צדקניות מקפידות לחסות שערן היטב באופן שלא ייראה השיער החוצה כלל, גם בביתן. ויש בזה סגולה נפלאה לזכות לבנים צדיקים תלמידי חכמים כמו שאמרו חז"ל, על קמחית הצדקת. אשריכן שמעשיכן גורמים רושם גדול בשמיים ומשפיעים ברכות וישועות לכלל ולפרט. הננו לברך מקרב לב שתזכו לדורות ישרים מבורכים, לזרע ברך השם מתוך בריאות גופה ונאורה מעלייה. באנו על החתום למען קדושת ישראל. על הנושא של רוחב החצאית ואורך השמלות, גדולי ישראל ישבו על זה למעלה משנה, ואחרי ששמעו את כל הטענות, אחרי שהם שמעו את כל הדברים, את כל הצדדים, והם ראו תמונות, והם ראו איך נראית החצאית בהליכה, בכניסה למכונית, הם קבעו ופסקו שחצאית בגזרה ישרה אסורה, וצריך רוחב מינימלי, והם כתבו את זה במכתב ופרסמו את זה. בערב יום הכיפורים תשס"ב
גדולי ישראל יצאו במכתב נוסף על אורך השמלות, שצריך לכסות את כל החלק הרחב של הרגל, ואיסור הליכה בחולצות טריקו, וכל בגד שנצמד לגוף, אם הוא מילייקרה וכדומה. גדולי ישראל ישבו וקבעו את הדברים לאחר חקירה ודרישה של כל ההלכות קובצו לספר מדויק, ספר משבצות זהב לבושה, ששם ההלכות הן בדוקות, מדודות ושקולות, שהכל נעשה על פי פוסקי הלכה גדולי ישראל מובהקים. וההלכות הן בין לאשכנזים, בין לספרדים, בין לחסידים, לכל העדות ולכל החוגים. אין בזה שום מחלוקת. אנחנו חייבים לדעת שצריך להשתדל מאוד לא לסייע לעוברי עבירה, לא להיכנס לחנויות שמוכרים בגדים לא צנועים. להשתדל מאוד לקנות רק בחנויות שכל הסחורה שלהם כשרה, ולא הכשרים למחצה ולשליש ולרביע. מחובתנו להוכיח כל אחד ברחוב. אם אנחנו רואים מישהו ברחוב שלא הולך בצניעות, מחובתנו להוכיח אותו. אם אנחנו רואים בן אדם שפרץ את גדר ההלכה, בן אדם שהולך בצורה לא צנועה, בצורה שמסלקת את השכינה, מחובתנו להוכיח אותו. והמצווה הזו מחולקת לשתי חלקים. יש חלק אחד שזה מצווה תוכחה, הוכיח תוכיח את עמיתך, שצריך להסביר לו, להגיד לו שהוא מסלק שכינה, שמי שמחטיא את הרבים הם מכניסים אותו במחיצתו של הקדוש ברוך הוא. אישה צריכה לבוא לחברה שלה ולהגיד לה, תסלחי לי גברת, כל התפקיד של אישה זה להציל את בעלה מן החטא, לגדל בניה לתורה. ברגע שאת הולכת בבגדים לא צנועים, את מבטלת את כל מטרתך בעולם. עלייך כתוב בגמרא, שובי לאפרך ואל כשלו בך בני אדם. לא כדאי כל מציאותך בעולם הזה. כך חובה על כל אישה להוכיח אישה ברחוב שיעורה שלא צנועה, או בת ברחוב שיעורה שלא צנועה. אם לא נוכיח, חס ושלום, הפרצה תלך ותגדל. אם אנחנו לא מוכיחים, אז יתקיים בנו רחמנא ליצלן מה שנאמר בגמרא, שכשלא הוכיחו על עבודה זרה שנעשה במטמוניות, בסוף עבדו עבודה זרה בחוצות, וכשלא הוכיחו שעבדו עבודה זרה בחוצות, בסוף הכניסו את העבודה זרה לקודש הקודשים. אומרים חז"ל, כשלא מוכיחים, אז הפורענות באה על אותו אחד ששתק ולא הוכיח. 70,000 מישראל מתו על שלא הוכיחו, שלא דאגו לכבוד שמיים. זה מצווה ראשונה של להוכיח אחד את השני. חוץ מזה יש עוד מצווה שנקראת מצוות מחאה. כשעושים ברשות הרבים, במקום שרבים מצויים, לעיני העולם כולו, בריש גלי, עושים עבירה בפרהסיה של פריצות, שמסלקת את השכינה. זה עושה כאב נורא לקדוש ברוך הוא. על הכאב הזה צריך למחות. צריך להגיד שאנחנו לא מסכימים עם זה. ברגע שאנחנו שותקים, אנחנו שותפים לעבירה. אחים יקרים, אחר ששמענו דברי קודשם של מרנן ורבנן גדולי ישראל, הבה נתחזק כולנו בנושא הצניעות. ובפרט בימינו אנו, אשר לדאבוננו הרב מתרבים מדי יום ביומו מחלות קשות, תאונות מחרידות, צרות, יתומים ואלמנות ועוד. ומה גם כאשר לאחרונה צורר היהודים מאיראן זומם להשמיד ולהרוג את כלל ישראל חס וחלילה. וכפי שכבר התבטא מרן הפוסק הדור, הגריש אלישיב שליט"א, כי הסכנה הקיומית לכלל ישראל גדולה יותר מהימים של היטלר. היא לכך חייבים כולנו להתחזק, הגברים להרבות בכל כוחם בלימוד התורה, והנשים תתחזקנה בכל כוחן בשמירה ודקדוק בכל פרטי הצניעות, הן במצוות כיסוי הראש והן ביתר צניעות הלבוש. ידועים דברי הגאון מווילנה ז"ל, שכמו שאצל הגברים הדבר הכי חשוב והכי גדול הוא לימוד התורה, כך אצל הנשים הדבר הכי גדול והכי חשוב הוא הצניעות. ויהי רצון שבזכות זה נזכה להיוושע בקרוב ולקבל פני משיח צדקנו במהרה בימינו אמן.